היי, אני שני, הדיאטנית של שטראוס, והיום הגעתי לבית ספר למקצועות היופי של רבית אסף כדי לבדוק מה האנשים הכי מוקפדים אוכלים לארוחת הבוקר. בואו נבדוק. אלמוג, אני סבבה? מהממת. אז אלמוג, איך את פותחת את היום שלך? אני פותחת את היום שלי עם קפה. ואז בדרך כלל אני אוכלת עוגה או עוגיות שלי, ממה שיש בבית. את חייבת משהו מתוק בבוקר? חייבת, לא יכולה בלי זה. אוי, שלום! אני תפסת. אני דיאטנית. פשוט בייגלה על הבוקר עם איזה קפה. אם אני לא קונה לי את הדבר הכי מהיר שיש בסופר, אין שום סיכוי שאני אוכל במהלך היום. פה לא. גם פה לא. שלום. היי, שלום. אז ארוחת בוקר שלי כוללת יוגורט עם גרנולה. אני אחרי אימון, אז אני צריכה את כל הערכים התזונתיים האלה. ביוגורט באמת יש חלבון וסידן. הגרנולה נותנת מענה לסוכרים שאנחנו מאבדים במהלך האימון. בעצם הארוחה שלך מעולה. אם אפילו מוסיפים חצי פרי טרי, אז גם מרוויחים ויטמינים ומינרלים נוספים. אין לי מה להגיד, רבה. 100%, אני הולכת, אני מעלה. תודה רבה. אני ממליצה, כי לא טוב לפתוח את הבוקר עם המון המון סוכר, להמיר את זה למזון שהוא גם מתוק, אבל יותר מזין, למשל עוגיות גרנולה על בסיס קווקר, זה גם יסביע אותך לאורך זמן. אם אתה כבר הולך לסופר, תיקח לחמנייה מקמח מלא, תיקח איזה יוגורט בבקבוק, הנה אתה מסודר לכל הבוקר, ועם אוכל מזין, ובלי שום מאמץ. לימדתי. אז היום זה בסדר, אבל ממחר אתה מתחיל, נכון? מבטיח. סבבה. ביי, תודה.